שלום לכולם, אנחנו מגיעים לפרק נון וב, שהוא בעצם חלק מההפטרה שמוכרת לנו כהפטרה של התענית בציבור, שראשיתה כבר בפרק נון ה. בואו נציץ רגע, זו חלוקה קצת מוזרה, אבל אתם הרי יודעים שאנחנו לא משועבדים לחלוקה, אלא פרקים, יש לנו את החלוקה של הקצב היהודי שלנו, אז הנה פרק נון ה של אתמול, שמתחיל בפסוק וב במילים, דרשו אדוני בהימצאו כראו ביותו קרוב. בגלל הפסוק הזה של דרשו השם בהימצאו, ימי התענית מוגדרים בזמן המנחה, ימים שבו יש נוכחות השם קרובה, ולכן דורשים אותו בהימצאו, קוראים אותו ביותו קרוב, ומתקנים, יעזוב רשע דרכו, ישב אין מחשבותיו, ואז הוא מתאר לנו כמה גבוהות המחשבות, של דרכי השם לעומת מחשבות האדם, גבו שמיים מארץ וכו' וכו' וכו', אבל זה לא הסוף, הוא אומר, בשמחה תצאו, בשלום תובלון, תחת הנעצוץ יעלה ברוש, תחת הסרפד יעלה הדס, שזה ביטוי נפלא, נכון? כאילו יש פה איזו צמיחה נורא נורא יפה מחודשת, והיה לאדוני לשם, לאות עולם לא יקרת. ובזה זה נגמר. עכשיו תשימו לב למילים, בסדר, שם, ואות עולם, בסדר? אנחנו נחזור על זה עוד מעט בפרק נ"ו, כי זה בדיוק בדיוק אומר לנו שאנחנו נמצאים ברצף. איפה בדיוק החלוקה בין נבואה לנבואה? מאוד מאוד קשה לדעת האם זה רצף, האם זה קטוע, אבל בואו נתחיל ברשותכם, נסתכל על פרק נ"ו, כמו שקיבלנו את זה, בסדר, מה שיוצא אני מרוצה, ונסתכל עליו כיחידה אחת מתחילתה ועד סופה, אבל קודם, עומר פרנקל, אנחנו מסורים בידיך, רק רגע, רגע אחד, ישעיהו פרק נון וב, בבקשה. ישעיהו פרק נון וב. כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו, ושומר ידו מעשות כל רע. ואל יאמר בן הנחר, הנלווה אל אדוני למור, הבדל יבדילני אדוני מעל עמו, ואל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש. כי כה אמר אדוני לסריסים, אשר ישמרו את שבתותי, ובחרו באשר חפצתי, ומחזיקים בבריתי. ונתתי להם בביתי ובחומותי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו, אשר לא ייקרת. ובני הנחר הנלווים על אדוני לשרתו, ולאהבה את שם אדוני להיות לו לעבדים, כל שומר שבת מחללו, ומחזיקים בבריתי. והביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם, לרצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. נאום אדוני אלוהים מקבץ נדחי ישראל, עוד אקבץ עליו לנקבציו. כל חייתו שדי, אתיו לאכול כל חייתו ביער. צופיו עיוורים כולם, לא ידעו, כולם כלבים אילמים, לא יוכלו לנבוח, הוזים, שוכבים, אוהבי לנום. והכלבים עזי נפש, לא ידעו סובעה, והם הרועים. לא ידעו הבין, כולם לדרכם פנו, איש לביצעו מקצהו. אתיו אקחה יין ונשבעה שחר, והיה חזה יום מחר, גדול יתר מאוד. וואו, אתם מבינים שההפטרה שדיברתי עליה מקודם, שמתחילה בפרק נ"ה, מסתיימת בפסוק ח' כאן, נאום אדוני אלוהים מקבץ נדחי ישראל, עוד אקבץ עליו לנקבציו. ואת זה, מי שרגיל בתפילות התענית, אז את זה יודעים כמעט בעל פה, והביאותים אל הר קודשי, מקבץ נדחי ישראל. הפסוקים האחרונים, הם כמו איזה משהו חדש שאף אחד לא מכיר.
וגם תחשבו סתם שפתאום אתם פוגשים את יד ושם. יד ושם שטוב מבנים ומבנות. אבל בואו לאט לאט. בואו נלך לפי הסדר. אני רוצה לנסות ולומר שיש לנו כמה שחיות חמדה שהם כאילו עוברים לנו מתחת לרדאר בקריאה פשוטה בפרק הזה, וזה מתחיל כבר בפסוק הראשון. הפסוק הראשון שאומר לנו, כה אמר, רגע נפתח שיהיה לכם מול העיניים, כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. ואתם אומרים לי, וואלה, מה מיוחד בפסוק הזה? ואני אגיד לכם, אם אתם תעשו חיפוש אחרי החיבור של שתי המילים הללו, משפט וצדקה, אתם תגלו שזה כמו נוסחה, זה כמו פורמולה. ואפשר ממש לעקוב אחרי הנוסחה הזאת לאורך כל התנ"ך כולו. מה אומרת הנוסחה הזאת? אומרת, יש פה איזושהי הדרכה, שמה זה נקרא לחיות בקשב לדרך שמבקש אדוני אלוהיך מעמך. קשב שאומר, ככה אני רוצה שתתנהל. אז אני עשיתי לכם את העבודה, בסדר? וביקשתי דרך פרויקט השו"ת שיעשה לי את כל הממצאים של צדקה ומשפט, או משפט וצדקה, עם רווח באמצע, בלי רווח באמצע, ותראו את הממצאים. קודם כל, המקום הראשון שמופיע צדקה ומשפט, זה פרשת וירא, בספר בראשית, מקווה שאתם רואים את הפסוק, ואברהם, כן, כשאומר האלוהים, הולך להשמיד את סדום, הוא אומר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה? הרי אברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גוי הארץ. למה? למה אברהם יהיה לגוי גדול עצום? למה נברחו בו כל הארץ? כי ידעתיו. למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט, למען אבי אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. זאת אומרת, כאן מגיע בצורה, מה שנקרא בקפסולה, בצורה המזוקקת ביותר, ההגדרה של על מה נבחר אברהם, מהו הייעוד, נכון? אלף פעמים שואלים, מהו הייעוד? מהו הייעוד? מהו הגורל אנחנו יודעים? אבל מהו הייעוד? אומרת התורה בפרשת וירא בספר בראשית, ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, שמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט. תכף נגיד מה זה הדבר הזה, צדקה ומשפט. מכאן אני מדלג לדוד המלך. כלומר, אין לנו באמצע שום דבר. אתם רואים את זה? קופצים עד דוד המלך, ודוד לפני, צריך להגיד פרק ח', אתם רואים שמואל ב' ח', זה בדיוק לפני שהוא מתחיל ליפול. דוד בשיא גובהו, שהוא שולט, ויושע אדוני דוד בכל אשר הלך, וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. זה דוד בשיא תפארתו. וגם בתפילה אומר שלמה, יהי אדוני אלוהיך ברוך, שחפץ בך לתתך על כיסא ישראל, באהבת אדוני את ישראל לעולם, וישמחה למלך לעשות משפט וצדקה. נכון, זה המענה של אלוהים לשלמה. מהו הייעוד? למה אנחנו רוצים את השלטון? משפט וצדקה. ומפה קופצים ישר לישעיהו הנביא. ובישעיהו, יש לנו את ישעיהו בחלקו הראשון, שכמה וכמה פעמים מופיעה הנוסחה הזאת של צדקה ומשפט, אתם רואים כי כרם אדוני צבאות בית ישראל ואיש יהודה נטע שעשועיו, ויקב למשפט, והנה מספח, מספח כמו ספחת, צרעת, לצדקה, והנה צעקה, נכון? כאילו אתה מחכה למשפט ואתה מקבל במקום זה עיוות של דין, צרעת. אתה רוצה שתהיה צדקה בארץ, והנה צעקה של אביונים. ציון, אומר ישעיהו בפרק א', במשפט תיפדה, שווה בצדקה. וכך הוא ממשיך הלאה ישעיהו, עוד ועוד ועוד, כל זה בחלק הראשון, ואז בישעיהו בחלקו השני, הוא מגיע אלינו. כה אמר אדוני, שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. זה הפסוק שלנו. עכשיו, בסדר, אני סוגר, זה יופיע עוד בישעיהו כמה פעמים, אחרי זה עוד בירמיהו, ואחרי זה בעמוס. זאת אומרת, הנביאים כבר משתמשים בתבנית הזאת, של לעשות צדקה ומשפט, או משפט וצדקה. מה זה במילה אחת? ממש ככה, בקצר צרה,
לעשות צדקה ומשפט, אנחנו מכוונים בזה אל התודעה שיש דין, דיברנו על זה בכמה פעמים, הזדמנויות אחרות, שיש דין ויש לפנים משורת הדין. הדין והלפנים משורת הדין זה פלא גדול במסורת של עם ישראל, במסורת של המשפט העברי. לימדתי את זה בשבוע שעבר בשיעור פרשת שבוע, אם אתם זוכרים, כשלמדנו את פרשת ואתחנן, ששם אומר משה רבנו, מי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים כאדוני אלוהינו. מה זה? איזה ביטוי זה? חוקים ומשפטים צדיקים. זה דבר נורא נורא מיוחד, שאומר באמת משה רבנו, שהתורה שלנו היא תורה של חוקים ומשפטים צדיקים. אני אומר את הדבר הזה, כי חיים כהן, השופט חיים כהן, לימד מהם החוקים הצדיקים של תורת משה, זה הצדקה והמשפט. שבתוך עולם החוק, בתוך עולם הסדר הקשוח, הבירוקרטי, שלא מכיר פנים ולא נושא פני אדם, בתוך זה יש לפנים משורת הדין, זאת הצדקה. הצדקה זה רואה פנים, והמשפט זה לא רואה פנים. והמבנה המופלא הזה, מה תפקידו של אברהם אבינו, מה תפקידו של משה, מה תפקידו של דוד, מה תפקידו של שלמה, ומה תפקיד כל המלכים מכאן ועד כל מלכי יהודה, לעשות צדקה ומשפט. אתם צריכים להיות אנשים של פנים ולפנים משורת הדין. זהו. וככה בעצם מתחיל הפרק שלנו, שהוא בא ואומר, אני מצפה מכם, יש לי, זה ציפייה מדהימה, נכון? שאומרת, אני מצפה מכם להיות אנשים של פנים, יחד עם לפנים משורת הדין. עד כאן זה רק הערה קטנה לפסוק הראשון, אין לנו את כל הזמן שבעולם, אבל קצת, אוקיי? אז זה היה הפסוק, כה אמר אדוני, שמרו משפט, עשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי לגלות. אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. בא לי גם להגיד שאפשר להעביר שיעור נהדר על ההבדל בין אנוש ובין אדם. זה נראה תגבולת ספרותית, נכון? ככה קוראים לזה. אשרי אנוש יעשה זאת, ואשרי בן אדם יחזיק בה. זה מין תגבולת שירית כזאת. אבל באמת אנוש זה הביטוי לאדם התלוי יותר, ובן אדם זה היותר חזק. לא משנה כרגע, אבל את מה הוא יחזיק? את המשפט והצדקה. אשרי כל אנוש, הוא מדבר פה קריאה אוניברסלית. ישעיהו מנחם הוא ישעיהו שרואה עולם, הוא רואה אנושות, אשרי אנוש, בן אדם, שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע. ואני רוצה להגיד לכם שזה דבר מופלא בעיניי, כי מה באמת אומר כאן הנביא ישעיהו? השבת, אותה השבת שאנחנו אומרים בספר שמות, אות היא ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה נכון, כאילו אני אומר, זה, בין, זה שלנו. בא ישעיהו בפרקי הנחמה ואומר, וואו, כל האנושות כולה, כל בני אדם שנבראו בצלם, כל בני אדם שישמרו את המשפט והצדקה, אם הם יצליחו להבין את הסוד של השבת, הם יהיו חלק מהעולם הזה שנקרא עבדי השם. תראו את זה עוד פעם, זה דבר נהדר. הוא אומר, אשרי אדם יעשה זאת, זאת זה המשפט והצדקה, בן אדם יחזיק בה, בצדקה והמשפט, ואז הוא מוסיף ואומר, שומר שבת מחללו, ושומר ידו מעשות כל רע. זאת אומרת, יש פה שתי, ממש, נכון, שתי תנועות, מי ששומר את השבת מלחלל אותה, ומי ששומר ידו מעשות כל רע, ואתם רואים איך זה קשור, איך שמירת השבת קשורה אלא שומר ידו מעשות כל רע. אם אתם תציצו איתי לרגע, ממש, לפרק של יום שני הבא, בסדר? זה לא הפרק שלי, אבל זה פרק שהוא ההפטרה של יום הכיפורים. פרק מופלא מאוד, באמת, זה לא תפקידי ללמד אותו, אז אני לא אלמד אותו. אבל בתוך זה הוא מספר לנו איך הוא מצפה לראות את האדם שמגיע באמת אל השיא של הקשב של האדם שפוגש את האלוהים. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך ודבר דבר, אז תתענג על אדוני. מה הוא בעצם אומר לנו? אתם יודעים מה זה להשיב רגליך משבת? מה זה לא לעשות חפציך ביום קודשי?
זה לדעת שאתה לא אדון. להשיב רגל זה כמו של נעליך מעל רגליך. להשיב רגל זה אומר, יש טריטוריה שאתה לא דורס אותה. יש מקום בעולם שאתה אומר, ייבדל ממנה. מה המהות של השבת, אומר ישעיהו המופלא הזה, ישעיהו המנחם? מהות השבת זה שהאדם ידע שהוא לא אדון. כמו המקדש, כמה פעמים דיברנו על זה. המקדש זה תזכורת למלך, שיש מקום מקודש על פני האדמה. השבת מזכירה לכל אדם, יש יום בשבוע שבו אתה לא עושה את חפציך. חפציך זה מה שבא לך. למה אתה לא עושה את זה? אתם יודעים, אנחנו רגילים לשמוע את הדבר הזה. למה אתה עושה את זה? כי אני יכול. אני יכול. כמה אלימות יש בעולם שאתם שומעים בן אדם ששואלים אותו, אבל למה עשית את זה? כי יכולתי, יכולתי. מה, כל מה שאתה יכול אתה עושה? לא. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, אם קראת לשבת עונג, אז אתה תצליח להגיע לשיא, לפסגת, אז תתנהג על השם. וזה כאן כבר אצלנו בפרק, זה התרמה של הכל, נכון? אצלנו בפרק שהוא אומר את הדבר הזה, בן הנכר, נכון? הוא אומר, אשרי אנוש, בן אדם יחזיק בשומר שבת מחללו, שומר ידו מעשות כל רע. ועכשיו פסוק ג', וואו, הזמן בורח לנו. אל יאמר בן הנכר, הנלווה אל אדוני לאמור, הבדל יבדילני אדוני מעל עמו. ואל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש. רגע, פה אנחנו פתאום מדברים אל שני אנשים שונים לגמרי. עד עכשיו דיברנו על אנוש, דיברנו על בן אדם. עכשיו ישעיהו המנחם בא ומדבר עם בן נכר ועם סריס. הוא אומר, עם מי אתה מדבר? קודם כל אמרנו מקודם שהתפיסה שלו היא תפיסה אוניברסלית. בן הנכר זה אומר מישהו לא מאמנו, מישהו לא מישראל. עכשיו, אתם למדתם יחד איתי גם את ספר חגי, גם את ספר זכריה, ומה האמונה שם בספר חגי וזכריה? כשבן נכר רוצה לבוא, אתה אומר לו, לא, לא, אנחנו לבד. אנחנו נבדלים. אנחנו יהדות ששבה מבבל, סליחה, אנחנו יהדות ששבה מבבל, והתודעה שלנו היא תודעת בלעדיות, עם לבדד. דיברנו על זה המון, באתוס הזה של שבי ציון, שאומרים, אתם זוכרים, יהושע הכהן הגדול וזרובבל, אומרים לאלה שבאו ואמרו, נבנה יחד, אומרים, לא לכם ולנו לבנות, כי אנחנו בלעדיכם. ופתאום יש פה בן אחד, שאולי הוא שומע את הדברים הללו שאומרים לו חגי, וזכריה, וזרובבל, ויהושע, וכל שבי ציון, הוא אומר, בשביל מה להצטרף? צועק ישעיהו מנחם, לא, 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 אל תאמר, אל יאמר בן הנכר הנלווה אל אדוני לאמור, הבדל יבדילני אדוני מעלמו, אל יאמר הסריס, אין אני עץ יבש. כלומר, יש פה שני דברים, יש פה את האחד, זה הבן נכר, והשני זה הסריסים. אז כשאני פותח עכשיו את רשי, ואני שואל על מי מדובר, רשי מסביר לי, מי זה? הבן הנכר, הבדל יבדילני מעל עמו, אומר רשי, למה אתגייר? הלא הקדוש ברוך הוא יבדילני מעל עמו כשישלם שכרם, אין לי חלק. אומר ישעיהו, אתה טועה, אתה טועה, יש לך. עוד מעט נגיע לבן הנכר, אבל יחד עם זה, סליחה, הוא מוסיף פה ואומר עוד אחד, אל יאמר הסריס, הן אני עץ יבש, סריס אנחנו יודעים זה אדם שאין לו ילדים. אבל איך הוא קושר עכשיו את הסריס אל הבן הנכר הנלווה אל השם? זאת אומרת, השאלה היא, מה אומר ישעיהו מנחם, או אל מי אומר ישעיהו מנחם, כשהוא מדבר אל בן הנכר, כבר הבנו. אבל לסריס, על מה הוא מדבר? כשהוא אומר, הן אני עץ יבש, זאת אומרת, זה אדם ערירי. ואז הוא אומר, אני מיואש. אם אני ערירי, אתם זוכרים את אברהם אבינו שאומר, הן לי לא נתת זרע? והנה בן ביתי יורש אותי, אז אברהם אומר, מה כל ההבטחות שלך, של ירושת ארץ ושל עתיד, אם אין לי זרע, אין לי כלום, תודעה של אפסות גמורה. ואז בעצם מחבר את הסריס, שיש לו ייאוש מן התקווה,
הוא מחבר את זה לבן הנחר, שגם הוא מיואש כשהוא שומע שאין לי חלק ונחלה עם ישראל. זאת הפרשנות הפשוטה, בסדר, שיש, אחד זה הקיום של הזרע אצל האדם שיש לו ילדים, לעומת הסריס, שאין לו שום עתיד, והשני זה בן הנחר, שאומר, אתם לא רוצים לחבר אותי איתכם, אלא אתם מבדילים אותי, ואז אין לי עתיד. שני האנשים האלה, בן הנחר והסריס, מתחברים פה אצל ישעיהו כאנשים חסרי תקווה. איבדנו את התקווה. ואז אומר להם ישעיהו, אל יאמר ואל יאמר, והוא מתחיל עם האחרון, כה אמר אדוני לסריסים אשר ישמרו את שבתותיי, ובחרו באשר חפצי ומחזיקים בבריתי, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו, אשר לא יקראת. אתם זוכרים את הפרק הקודם? שאמרנו, תחת הנעצוץ יעלה ברוש, תחת הסרפד יעלה הדס, והיה לה אדוני לשם, לאות עולם לא יקראת. הנה, עכשיו אני אומר לסריסים, אני אומר לכם, נתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם, כאן נולד הביטוי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו, אשר לא יקראת. זה כל כך יפה. זאת אומרת, אני לא יכול לתת לך ילדים, אבל אני מבטיח לך שאדם שיהיה עם קשב פנימי של שבתותיי, ומחזיקים בבריתי, והולכים, אני אהיה להם ליד, אני אהיה להם לשם, שמבחינת הנצח, טוב מבנים ומבנות, זה עד עולם, שם עולם אתן לו אשר לא יקראת. ועכשיו בני הנחר. בני הנחר שאמרו, עבדל הבדילני. אמרתם לי שאני לא מתחבר. אומר ישעיהו מנחם, לא, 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 לא. בני הנחר הנלווים על אדוני, לשרתו ולאהבה את שם אדוני, להיות לו לעבדים. כל שומר שבת מחללו ומחזיקים בבריתי, והביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, ואני סוגר את המסך. קודם כל, זה שיר נפלא, שמשרים אותו כל כך הרבה בימים הנוראים, אנחנו ככה יכולים רק להשתוקק, להקשיב לקצב של ואביותים ושמחתים. מי שר את זה? כל מתפללי בתי הכנסת עומדים ואומרים, ואביותים ושמחתים, ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. אתה אומר, וואו, אבל אנחנו זוכרים את המגמה ההפוכה, נכון? אנחנו זוכרים את אלה שאמרו, לא, ביתי בית תפילה לא יקרא לכל העמים. אנחנו זוכרים את אלה שאמרו, אנחנו נהיה לבד, עם חופשי בארצנו. ופתאום יש פה משהו חדש. פתאום יש פה משהו שיכול להכיל יותר. יש פה עם של ואביותים את כל העמים, כי ביתי בית תפילה יקרא. אנחנו רוצים לבנות בית תפילה לכל העמים. והשירה המרוממת הזאת, שמתפללים אותם בימי ראש השנה וביום הכיפורים, את מי אנחנו מזמינים? אז רש"י כאן אומר את זה בלי שנתבלבל. כולם, כל העמים, כולם מוזמנים. תסתכלו בפרשנים, אני לא פותח עכשיו, אבל רוצה לומר שאנחנו מכינים את עצמנו להתפלל עם כולם. לא רוצים להבדיל את עצמנו מאף אחד, להכיל את כל העמים, אבל רש"י, ובעקבותיו חלק מהפרשנים, אומרים, ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, אף לגרים. זאת אומרת, אם הם יבואו ויתגיירו, אז הם יהיו איתנו. כך אומר רש"י. אבל, אם אתם תסתכלו את רבי אברהם אבן עזרא, הספרדי, הוא אומר, מה זה, ואביותים אל הר קודשי לכל העמים? אומר שלוש מילים, אני ככה אומר את זה בעל פה, כדרך תפילת שלמה. מה זה נקרא כדרך תפילת שלמה? אם אתם זוכרים את תפילת שלמה בספר מלכים, שלמה עומד ומתפלל ואומר בצורה כל העמים, אני רוצה שהתפילה אל הנוכרי בארץ רחוקה, לא הגרים, אלא באמת, באמת, ורבי דוד קמחי באיטליה מצטט את רבי אברהם אבן עזרא, ואומר כולם כולל כולם. אנחנו רוצים את כל העמים כולם. זה כל כך מעניין. כי מה אומר, אם אני אפתח בספר מלכים א', בסדר? מלכים א' בפרק ח', בסדר? אני אפתח לרגע ברשותכם,
אני אפתח במלאכים א' פרק ח'. רגע, אני אעשה את, את התרגיל הזה לשנייה. אני רוצה לקרוא את הפסוק כדי שאתם תאמינו מהו גודל הפירוש שמציע לנו רבי אברהם אבן עזרא. אז אני אפתח את זה בספריה ונחבר את כולנו למקור הזה. שניונת אחת זה לוקח, רגע, רגע, רגע. מסתובב, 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 אתם רואים? הנה. בפסוק זה תפילת שלמה, בסדר? אני מתקדם, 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 תסתכלו. פסוק מם א', וגם אל הנוכרי. תראו כמה זה מדויק. אשר לא מעמך ישראל, זה לא גר, לא כמו רשי. וגם אל הנוכרי אשר לא מעמך ישראל הוא, ובא מארץ רחוקה למען שמך, כי ישמעו נשמך הגדול ואת ידך החזקה וזרועך הנטויה, ובא והתפלל אל הבית הזה. אתה תשמע השמיים מכון שבטך, ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי, למען ידון כל עמי הארץ את שמך, להיראה אותך כעמך ישראל, ולדעת כי שמך נקרא לבית הזה אשר בניתי. נכון? הכי מפורש בעולם. גם אל הנוכרי אשר, אני סוגר, אשר לא מעמך ישראל. זה כל כך חזק, זה כל כך, גם אם תרשו לי להגיד, זה כל כך פשוט. זאת אומרת, מה זה פשוט? זה פשוט במובן הזה שאנחנו מבינים על איזה נוכרי מדבר הנביא. נכון? רש"י מושך את זה בכוח אל הנוכרי שמתגייר, אבל זה לא מה שכתוב. כי מה שהוא אומר, בני הנכר הנלווים על אדוני, סדר, ואביותים אל הר קודשי ושימחתים. אז רש"י מסביר, הנלווים על אדוני זה הגרים. ובן עזרא אומר, לא, נלווים זה מי שמאמין באמונת הייחוד, מי שמתפלל לשם השם, שזה המוסלמים, זה גם אולי הנוצרים, וביחד ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. עכשיו, אחרי שהוא שר את השיר הזה, אין טעם להמשיך. אני רוצה להראות לכם את הדילמה טיפה של אחרי נאום אדוני אלוהים מקבץ נדחי ישראל, עוד הקבץ עליו לנקבציו. אחרי שהוא אומר את זה, זה לא סוף פסוק, כי אז מגיע פסוק ט'. הוא אומר, יש לי עוד משהו להגיד, ועוד משהו, דבר אחד יותר מדי. כל חייתו שדי איתיו. ועכשיו הוא פונה לכל חיית השדה, בואו, לאכול כל חייתו ביער. אז רש"י בורח מן הפשט, והוא אומר, תסתכלו, אתם רואים בצד שמאל, כל גרי האומות איתיו והתקרבו אליי, ותאכלו את כל חייתו ביער, את גיבורי האומות שימצאו את ליבם להתגייר. זאת אומרת, פתאום יש פה מלחמה. רש"י אומר, אנחנו פה עוברים מהמילים המפויסות ביותר, שאביותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי, אנחנו עוברים עכשיו אל הטרף. אלה שלא ירצו להתגייר, יבוא זאב, יאכל אותם עם. בסדר? עכשיו, זה באמת דבר מדהים. איתיו, זה כל חייתו שדה לאכול כל חייתו יער. אבל באמת, זה דבר מעניין. יש פה, חייתו יער, זה אלה שלא מתבייתים. הרי מה הוא אמר קודם? הוא בא ואמר, אתם תבואו אליי. אבל חייתו יער זה הפחד הגדול, זה חיות הטרף. חייתו שדי בואו לאכול את חייתו יער. הוא לוקח את זה למקום אחר לגמרי, נכון? הוא בעצם לוקח את זה למקום שבו העולם של ההרמוניה, העולם של אם תרצו כמעט וגר זאב עד כבש, ינצח את ספר הג'ונגל. ואז הוא בעצם בא בקריאת תגר בעיניי, קריאת הגר אל אלה שלא שומעים, אל אלה שלא מוכנים לעמוד ולהזהיר את העם לקראת התשובה. אני אגיד מילה אחת, כי אין לנו זמן, שאנחנו נמצאים פה בעצם בהתעוררות גדולה של ישעיהו ומנחם שאומר, תתעוררו, תבואו, תאמינו, יש גאולה בעולם, יש תיקון, יש שיבה, יש איזושהי הרמוניה שחוזרת לעולם, לשם הוא חותר. הוא אומר, הבעיה שלי זה, שיש מסביב מלא מלא מכחישי גאולה. יש מסביב אנשים שמרדימים את המכחישים. תסתכלו על הפסוקים האלה, זה נורא חזק. סופיו עיוורים כולם לא ידעו. כולם כלבים אילמים לא יוכלו לנבוח. הוזים שוכבים אוהבי לנום. איזה דבר? כמעט לא צריך לפרש את זה. אני סוגר את הפרשנים, נכון? זה שיר
על אלה העברים, הצופים העברים, כלבים אילמים. והכלבים, עזי נפש, לא ידעו שובע. והם הרועים, לא ידעו אבין. איזה טרגדיה. יש פה את היער הזה שהוא מלא חיות טרף, יש פה את הרועים שהם לא ידעו ולא הבינו, כולם לדרכם בנו, איש לביצו מקצהו, כל אחד עושה את שלו לרע ולא לטוב. איתי, הוא אומר, בואו, אקח יין ונשבעה שיכר, והיה כזה יום אחר גדול, יתר מאוד. ואתם מבינים לבד שזה כמובן לא סוף פסוק. כי ההמשך של פרק ביום ראשון יהיה, שהוא אומר, הצדיק עבד, אין איש שם הלב, אנשי חסד נאספים באין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם, הולך ניחוחו. אבל זה כבר נאמר שההמשך, בעזרת השם, יגיע בשבוע הבא. להתראות לכולם בשיעור פרשת שבוע בערב.